אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים פה, אבל אין פה מדינה אחריך. בשביל להצליח אתה צריך מדינה, אי אפשר לבד. גמרתם את קריית שמונה, גמרתם את יישובי הגדר, גמרתם הכל! גמרתם הכל כבר! מה אתם עושים? מה אתם עושים? ריבונו של עולם, מה אתם עושים? או שתגידו שאתם לא מסוגלים לטפל באירוע הזה ותשחררו אותנו, או שתעשו מה שצריך לו, ריבונו של עולם! כמה סיבובים! אנחנו נלחמים על הבית! אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים פה! אבל אין פה מדינה אחריך! בשביל להצליח אתה צריך מדינה! אי אפשר לבד! גמרתם את קריית שמונה! גמרתם את יישובי הגדר! גמרתם הכל! גמרתם הכל כבר! מה אתם עושים? מה אתם עושים? ריבונו של עולם, מה אתם עושים? או שתגידו שאתם לא מסוגלים